פאבל וניקולו קובלובה. אתם מקבלים את הסמכות שלי כבורר עם הסכסוך שלכם עם שימי אנג'ל? בטח, אסולין, בטח. שני הצדדים מתחייבים לעשות כל מה שאני אגיד? כן. שימי, במשפט אחד, מה הבעיה שלך מהאחים? הם הרגו את אח שלי. הם הרגו אבא ל5 ילדים. ועל מה? על חוב של $150,000, דירת 3 חדרים ברמת גן, על זה הורגים בן אדם. שימי, כמה מילים צריך להגיד? כמה מילים צריך להגיד שהוריד את אח שלך? קובלובה, אתם הורדתם את מורדוך? זה היה טעות. אני דרסתי אותו. איזה מין טעות זאת שדורסים בן אדם? זה טעות זה? אני לא התכוונתי. קשרתי אותו לעץ, והתקרבתי עם המכונית, ברח קלאץ'. אני חושב ששימי ירצה לדעת שקברתי אותו, ואמרתי עליו קדיש, מה נשמע ישראל? דרסת את אח שלי קשור לעץ? על חוב בשווי מרצדס VMX, ככה הורגים אבא ל5 ילדים? אסולין, אני רוצה נקמה. שימי, אני מחליט מה הולך להיות. אחיך לא שילם חוב. בתורה בפרשת השבוע נאמר, קונה שור ואין מכסה, רוצה אוזנו אל בית אדונו. בעיקרון זה בדאורייתא. שימי, אף נקמה לא תהיה פה, וכסף לא מכפר על פגיעה בחיי אדם. אתה מבין אותי? תסתכל עליי, אתה מבין אותי שימי? אני מבין. האחים קובלובה, מהיום, כל בוקר אתם מניחים תפילין ומבקשים סליחה מאלוהים. עכשיו, תלחצו ידיים, הדם הרע ביניכם מבוטל. בולדוג! עזוב את הכל, אני רוצה לנוח, יש לי עסקה על הראש.
השם עושה שמיים וארץ, עושה שמיים וארץ. שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל.